אתם יודעים? אנשים לא מבינים שתפילה זה דבר ענק. קירום זולות לבני אדם. הגמרא אומרת על הפסוק במסכת ברכות, קירום זולות לבני אדם. דוד המלך אומר את הנה קירום זולות לבני אדם. שואלים חז"ל, מה זה המילים האלה, קירום זולות? אומרת הגמרא, מה זה קירום? דברים העומדים ברומו של העולם. מה זה זולות? ובני אדם מזלזלים בהם. הדברים האלה שעומדים ברומו של עולם, אז מי זה? זאת אומרת, מה נהיו? מי זה תפילה? תפילה זה דבר שעומד ברומו של עולם, זה המפתח. מאסטר. מפתח מאסטר שפותח כל דלת. לא, זה לא מפתח שפותח דלת אחת. כל הדלתות הוא פותח, והיצר הרע מנסה להעלים ממך את הכוח הזה. רבותיי, אם היינו משתמשים עם הפה שלנו, היינו מפרקים את כל העולם. לא היה משהו שהיה עומד בדרכנו. אבל היצר הרע יודע שאם נדע את הסוד הזה, הלך עליו, אז מה הוא עושה? היינו מצחים את היצר הרע ככה. אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרנו יכול לו תפילה, נצח אותו. היינו צריכים את האויבים. היינו מצליחים ביבול, בפרנסה, בביטחון, ברפואה, במה שאתה מדמיין, בראש שלך היינו מצליחים. תפילה, דבר מחויב במציאות. עצם העובדה שאתה מתפלל, יש סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא שומע אותך, ישמעאל ויענם. יש סייעתא דשמיא. בראש ברוך שומע שאתה פונה אליו, ואתה לא מאמין בכוח שלך, שעשיית את השמיה. היה אחד מגדולי האדמו"רים, ראו אותו פעם אחת, התלמידים שלו רואים אותו שהוא דופק מסמר בקיר, היה צריך לדפוק איזה מסמר בבית, אז הוא רואה אותו ומחזיק את הפטיש ומסמר את המסמר ביד. הוא לא הרב, מחילה, אבל לא שמעתי שיש ברכה על מסמר, ברוך אתה, השם יכולים לתקוע מסמר בקיר? מה אמרת? אמר לו, לא, אני מתפלל שבעזרת השם השם יעזור, שאני צריך לתקוע מסמר בקיר. אמר לו, גם על זה מתפללים? אמר לו, בטח. על כל דבר צריך להתפלל, גם במסמר בקיר. למה? לפעמים אתה בא לדפוק במסמר ואתה דופק באצבע. אתה מכיר את זה? איזה כואב זה, אה? תפלל. יש לתפילה שתי היבטים. היבט אחד, קודם כל, שבאמת ילך סייעתא דשמיא. היבט שני, תמיד אתה תזכור שלא אתה עושה. גם אחרי שהצלחת, מה תגיד? אתה לא תגיד אני הצלחתי. שם שמע בקולי. ברחת מכוחי ועוצם ידי.